ביקורת לקוח סמוי באיקאה נתניה. היום יום חמישי, יום עמוס, אבל מקומות לנכים לא מספיקים. צריך להוסיף בכל שורה מקומות לנכים ואין את זה. כמו כן, מומלץ שהשומרים ניתן להם אפשרות לחבוש כובע צמר, כי קר מאוד בחוץ וצריך לשמור על בריאותם. נמשיך פנימה. מדיניות השיווק של איקאה שתעבור בכל האולמות. אבל אני לא רוצה לעבור בכולם, אני רוצה ללכת רק לרהיטים ומשם ישירות לאסוף את הסחורה. אין את האפשרות הזאת. נותנים לך אוכל באמת במחיר זול על מנת שתישאר כאן, ויש נדמה לי גם מקום שהילדים יוכלו לשחק בו כדי שלא תרצה לעזוב את המקום, שתהיה עסוק בקניות, כל הכבוד. אבל כמו שאמרתי, צריך להיות דרך קיצור, ואת זה אין להם. אני מאוד שמח שיש ערנות. קצין הביטחון של המקום הגיע אליי ושאל אותי למעשה, נתתי לו כרטיס ביקור, הסברתי שאני עושה ביקורת לקוח סמוי לטובת הציבור וגם לטובת איקאה. אז ברוכים הבאים, טוב לראות אתכם, אומרת איקאה, ברוכים הנמצאים, אני מקווה שתפנימו את ההמלצות שלי וככה כולם יהיו מרוצים. בהצלחה לרוכשים, בהצלחה ללקוחות, בהצלחה לאיקאה.